בקטגוריה של מבנה מגורים מעל 8 קומות עלו לגמר הפרויקטים הבאים: מגדלי נתנאל, בניין מגורים בין 10 קומות בכוכב הצפון בתל אביב, בביצוע חברת נתנאל גרופ בע"מ. מגדלי התאומים, 2 בניינים בני 10 קומות בחט 300 בחולון, בביצוע חברת נתנאל גרופ בע"מ. בניין מגורים ירוק אקו פלטינום בין 14 קומות בכפר סבא הירוקה, בביצוע חברת בנייני זיתוני 2002 בע"מ. מגדל מגורים סאות' ביץ' טאוור בין 19 קומות על חוף ימה של נתניה, בביצוע חברת א' גינדי, השקעות ובנייה בע"מ. מגדל מגורים בצורת מגדל קוביות בין 14 קומות בחט 300 בחולון, בביצוע חברת זלמן זכריה נכסים והשקעות בע"מ. 2 מגדלי מגורים סקאי בני 34 קומות בעיר ימים נתניה, בביצוע חברת דניה סיבוס בע"מ. מגדל מגורים בין 22 קומות בגני תקווה, בביצוע חברת אחים דוניץ בע"מ. מגדל מגורים הורייזן בין 21 קומות בנתניה, בביצוע חברת ציון בריגה ובניו בע"מ.